אז היום בסרטון, אני וקרייזי פיקסל חקרנו את אחד המודים הכי מטורפים שראיתי, שמוסיף כל כך הרבה גלמים למיינקראפט. אז אם אתם עדיין לא רשומים, תירשמו. וחשוב מאוד, בתיאור יש קישור לסרטון של אימרי איתי. אז לכו לראות גם אותו ותירשמו אליו, יוטיובר באמת מטורף. אז בואו נתחיל בסרטון. אגב, הורדה למוד בשרת הדיסקורד שלי. יו, אז אימרי, אתה אולי לא יודע איפה אנחנו עכשיו, אבל אנחנו בעולם נורא מיוחד. איזה מיוחד, אדיר. בוא ספר. אז בעצם אני רוצה שתבוא איתי לחקור, אתה רואה מה יש מאחוריי? יש פה ג'ונגל ומקדש. נכון, אז במקדש הזה זה בעצם מקדש. זה בעצם מקדש מיוחד לגלמים. עכשיו אתה אומר, מה? איזה גלמים כבר יש? איזה גלמים, אדיר, וואו, מה גלמים? מה הקשר? נכון. אני יודע שיש רק גולם אחד, הגלמים של הטף גולם והקופר גולם לא נכנסו בכלל למשחק. נכון, וגם יש סנואו גולם ואיירון גולם. אז אני רוצה שנלך למקדש הזה ונחקור אותו, כי זה מקדש מאוד מיוחד לגלמים. אוקיי. מה אתה עושה? חתול! חתולי! איפה יש חתול? יש פה. אומייגד, חתול! אומייגד, זה אמא שלו. יו. אתה יודע שאי אפשר לאמץ אותם? אי אפשר לאמץ, חתול לא עושה לו. נכון, אתה מפוצץ, אנחנו צריכים להיזהר, אמרי, צריך להיזהר מאוד. להיזהר. רגע, אני אוכל. אל תעשה רעש. אל תסתק כל הזמן הזה. כן, אל תעשה רעש, רגע. מה? או, הולי שיט. מה זה? יש פה... זה, חידה. נפתח משהו? לא. מה אתה עושה? מה אתה עושה? פסיכופת! מה זה אתה? פשוט רצת פה! בוא! זה לא עושה כלום! מה יש פה? וואו, אדיר! הקסמים! רגע, אמרי, תעמוד באמצע, איזה הפתעה שמצאנו דבר כזה נוח! זה כאילו שמנו את זה! אומייגאד! בעצם, כמו שאתה רואה פה, יש לנו גולם הד, ויש לנו את ההסבר על האקסטרה גולם. יש פה הסבר, רגע, קח חצי, אני לא קח חצי, אתה... ואז מה נעשה עם האמצע? יש שלוש באמצע שהם כאילו... יישארו? מה? מי לוקח את האחרון? אתה לקחת את הרוב. יו, סאקי סאקי. אוקיי, יש פה הרבה מאוד מדריכים לאור... יש פה עמי, הרבה מאוד גלמים, אתה רואה? נראה לי שאפשר לעשות על הכל, אדיר. אפשר לעשות גולם מגולם? ואז נשים גולם הד, ואז נשים רב הד, ואז יהיה גולם בגולם? למה שאי אפשר לשים על גולם? גולם זה לא בלוק. לא יודע, בוא, יאללה. אני כבר מבחנן למוח על ההיים. אבל רגע, חכה, בוא תראה, אני פתחתי פה את ה... פתרתי את הזה, את החידה. מה? עכשיו אתה קלו פה. חכה רגע. יש גולד. ובמבוקס. עכשיו אתה חסום שמה. אתה יכול להביא... לא יכול לצאת, אני אפילו לא רואה כלום. או, מה? אולי ידעת לי לצאת. דקה. אתה רוצה? לא. דקה. אדר, קטעת אותי. יכול לצאת? או, עכשיו אני צריך... תסגור את זה? תסגור את זה. יש, זה עבד! אומייגד, אוקיי, בוא. אומייגד. מה הדבר הראשון? הדבר הראשון זה... עץ, נכון? טוב, אתה חוצב עץ. טוב, אנחנו נכין גולם של עץ גם. בוא נעשה גולם של קרפטינג טייבל. נוכל לצרור ממנו? יש גולם של קרפטינג טייבל? בוא נבדוק. בוא נראה בספר המסתורי הזה. יש קרפטינג גולם. אני בודק קרפטינג קרפטינג טייבל? לא, מה? אוקיי, do it. אני רוצה את האש. לא, אוקיי. אומייגאד! אומייגאד! אני יכול לצרור ממנו? איזה טרף זה נודר, רגע, אני אעשה... אין לי עצים, דקה, אין לי עצים. אני אעשה סטיק מהבמבוק. אומייגאד! יש לו רעש של קרפטינג טייבל מתי שהוא זז. יופי, יש לי איירון פיק. איזה עיניים יפות, אדוני. לא, אמרי, תיזהר, רואה קולם. רגע, איך לא התחלנו עם הכי בייסיק? זוז? לא יתקרב, אוקיי. כמה חזק הוא? הוא די חזק, בוא נבדוק בהסבר. אתה רוצה, תפסיק להרביץ גם. אני חושב שאני יכול לבדוק את זה בלי ההסבר, אדיר. יש לו. הוא ממש חזק, אדיר! הוא ממש חזק! לא, אני אמצא את ההסבר. יש לו 24 חיים! אדיר! צ'יל, תסתכל מה עושים. אני יודע מה אני אעשה. מת. לא, אני פשוט צריך ליצור משהו שיגן עליי. שזה... למה זה לא... מה? זה לא עבד, אדיר. בוא נבדוק אם יש דרט. ברור שיש דרט, זה הכי בייסיק. לא, אני לא רואה פה שיש דרט. אין דרט. אבל, יש כזה. אדיר, אני ממש עומד למות. תסתכל מה הכנתי! מה זה? גולם הג'ונגל! איך שמת אותו? פשוט ככה. הגיוני! אני שולח גם גלמים. שלחתי עוד אחד, don't worry. יכול להיות שאני משתמש קצת ביותר מידע, אדיר. אבל אתה שמת לב שאתה, כאילו, 9 מתוך 10 אתה פספסת, כן? גולם, תעזרו לי! אין קאבלסטון, יש פרנס. גולם הפרנס. אני קריפר!
הצעקה שלך לא הייתה מצילה אותי. אומייגד, יש לנו את זה? אתה היית צריך לראות את זה ממני, אוקיי. לדו! יואו, איזה יופי, תראה לך מה זה. מה? או, זה אשכרה עובד. שמת בו דברים? כן, שמתי בו משהו שמדליק אותו, ופתאום הוא אש. או, תקוף אותו, תקוף אותו, אחי. אומייגד, הוא נראה חזק! מעולה. אה! אתה אמרת לי ב... יד. אני רואה שם משהו ואני אוהב את מה שאני רואה. מה אתה רואה, אדיר? עכשיו, אתה אולי לא יודע למה אני אוהב את מה שאני רואה, אבל אני יודע מה... למה אתה אוהב את הכבשים? אני יודע למה, אני יודע. מה אתה זומם לעשות לכבשים האלה, אדיר? לא, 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 זה מה שאני... כאילו, לרצוח אותם, זה לא השאלה, כן? אבל מה נעשה עם המצרכים שלהם, של הרצח? איזה וול נשאר לך בעצם? יש לי... יואו, אתה הולך לעשות גולדים של וול. יש לי 3 של לבן. אוקיי, יש לנו מספיק, אתה לא צריך להמשיך, אתה לא צריך להמשיך. אז אמרי, תביא לי את הוול שלך. סטיפול! למה יש לו? יש לו כובע, איזה תקציב יפה. הוא בא עם חליפה והכל, והתחיל לרדת גשם. מה היכולות שלו? בוא נקרא. וול גולם, אין להם שום דבר מיוחד. עדיין, הוא מגניב. עכשיו, אמרי, אתה אולי רואה או לא, אבל אני החלטתי שאני אכין את הגולם הבא שלנו. אתה מסתכל, מסתכל, מסתכל. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רדסטון. פעם. וואו, איזה מגניב. לא, הוא מת. זה אומר שהוא מדליק רדסטון? מסתכל. לאכול אותי! אבל אני מזמן את הגולם שיהיה פתרון... אמרי! מי אמר שאין קופר גולם? הגולם הבא, רגע, אני הסקתי את זה במיינינג. מה? פעם, פעם, טאו. יואו! הולי שיט. יש לו יכולות מיוחדות? הוא דומה לקופר, הוא דומה לקופר. ממה שקראתי, זה מה שאני עושה הרגע. אין לו כלום. הוא, אין לו כלום. איזה מאפן הוא. אבל הוא נראה מגניב, הוא נראה מגניב. הייתי שם אותו לשמור על הבית. אמרי! אני בהר הטמפל הגדול. כן, תזוז ימינה עם הראש, ימינה, מאחורה, שמאלה. היי. אמרי! מה קרה? תסתכל מה מצאתי. או, יוין אתה. נדר פורטל. אני חוצב את המלונים כי הרי זה יותר חשוב. אומייגד, יש פה גם נדרק ומגמה בלוקס, אז ניקח אותם. אוקיי. בתוך הנדר אנחנו נבדוק. אימא לקריפר. מזל שהוא נפגע מהמגמה בלוק, כי אני לא... שמעת את זה? לא שמעת את זה? איזה חצוף אתה. או, אוקיי. היי, מה יש שם? מה יש שם? פידן סטיל, 3 אובסידיאן, פייר צ'ארג'ר... היי, תחזיר. לקחת את האובסידיאן? כן. אוקיי, ככה כי ראיתי ש... מה לא? כן, כן, אוקיי, כן, כן. אוקיי. כמה יש? 1-2? אדיר! אומייגד, אני... מה יש לקריפרים מהמקום הזה, אחי? לא יודע. ייי! לטבו! שים את זה? בום! ובום! גם נתנו ספאון, ספאון בסדר, כי יכל להיות יותר גרוע, יכלנו להיות עכשיו בסדר. כן, יכל להיות יותר. עכשיו, אני רוצה בעצם... מה זה ספאון הזה? אני מרגיש כמו... לא, אני רוצה לעשות ככה. אדיר, יש לך את הגולד בלוקס עדיין. אדיר, יש לך גולד בלוקס. אל תדאג, אמרי, הוא יגן עלינו. וואו! הולי שיט! הוא יגן עלינו. יואו, עושה פייר פרספקט, איזה מגניב. הוא פשוט שבר אותו, אחי, הוא שבר לו את הצורה. אשכרה, זה החייל שלי, אני אומר לך, החיילים שלי, יש לך את הגולדבלוקס, נכון? נכון. מסים, אני רוצה, בבקשה נעליים. אין בעיה, אמרתי לך, אמרי, החייל שלי, הוא... יש כבר את גולם. אוקיי, אז חצוב, חצוב. חוצב, חוצב. אני כאן, כמה יש לך? מדהים. ייי! חייב לומר, הוא נראה ממש ממש נחמד. תראה, רגע, בוא נצא מפה, אתה אמרת ששמרת את הקורדים של פה, זה כבר נחמד. אל תיפול לפה, אמרי, כי זה המוות שם. אנחנו מוקפים בלאבה. לא, כאן יש יציאה, אל תדאג, כאן יש יציאה. איזה גובה אנחנו? 79? קום און, מן. מה אתה עושה, אמרי, המשוגע? נדר פורטרס! מה? אין מצב! פעם אני לא אפול כמו בבד וורס. יאללה, אוקיי. יש שם את האלים האלה של למעלה, אני רוצה את זה. אנחנו יכולים לעשות מהם. אני גם, אני אכניס את האנדרמנים לסירה, זה יכול לעזור לנו לחסוך לנו טריידים. מה תעשה? אנדר פרל ראשונה! לקחת לי את הסירה, האחרים שם. עם רעים סירה. אנדר פרל! עוד אנדר פרל! What the fuck? נייס. אדיר. שנייה. אדיר. כן. אדיר. אדיר, בואו כניס כאן. What the fuck, אוקיי. שום בלייז לא יכול עליי. אני צריך קצת... אדיר, אני חושב שאנחנו צריכים שילדים. כולם מתו, מה? אני לא רואה בעיה. עכשיו תסתכל שיטה, יש שיטה? אוי לא. ואני מכין... אוקיי. יש לנו פה דרך מילוט, אדיר, אם אתה צריך. אוקיי, יש לי כרגע 4 בלייזרודים, שזה מטורף. אמרי, כמה אנדר פרלס יש עליך? 4. אז בואו נשיג עוד טיפה ונצא לאוברוורלד. אבל קודם כל אני רוצה להראות לך גולם מטורף. אתה מוכן? מוכן לגולם? מוכן לגולם מטורף? אני מוכן. תראה לי.
וואו. איזה חתיכוס, נכון? כחול. בואו ניקח טיפה ממנו, אני רוצה לקחת ממנו הדרקון. הוא מהצוות שאני רוצה שהוא יגן עליי עם הדרקון. יאללה. אה, אימרי, אז גם האנדרפורס יש לך? לי יש 8, מן. זרוק אותם אליי. פורמימה. אני מאכיל פנדה! אני מאכיל פנדה! הולי שיט. אני אוהב פנדות. היא שמנה, היא אוכלת, כל היום היא אוכלת. רגע, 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 אתה תיכנס לקומרשל. אתם ידעתם שהפנדות החמודות האלה הן בסיכון הכחדה. לכן זה חשוב מאוד שנשמור עליהן. תראו איזה שמנות. נם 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 נם. וואו. מוס! בא לי את זה של המוס. נכשלתי. המוס! אנחנו יכולים להכין ממוס? כן, ממוס אפשר להכין גולם, וזה אפילו גולם טוב. וואו. וואו, זה יפה, חתיך מושלם, והוא קורץ לי, קורץ. גולם. אה, יש לו גם את האחרה הזה על הגב, וואו, ואז הוא עושה פרחים. תראה איזה יופי זה, איך אני מת על הלשקייב. זה כל כך יפה. איך את 18, מה? אני אעשה פה בסיס, זה מה שאני הולך לעשות. פה, עכשיו, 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 במקום להראות את הדרקון? לא עכשיו, עכשיו, אבל בבוא הזמן, אני אומר לך. אוקיי, צופים יקרים, אם תעברו פה, אתם יכולים לראות חברים יקרים, אנחנו בנשינו על הגיאוגרפי, ואנחנו יצאנו את ה... שטרונגול. יאללה, נכנסנו. מצאתי את זה, מצאתי. איפה אתה? פה. אוקיי, מזל שלא נשבר לנו אף עין בדרך. מוכן, מוכן? Let's do this. וואו, רגע, אני רוצה את האחרון. אם אני זורק את זה לתוך הלב, אז זה מצחיק. נכון. couldn't be me. אוקיי, אם אנחנו כאן, בוא נכין את הגלמים. יאללה. רגע, לא פה. לא עדיף את הדרקון. נכין פה כמה, ואז נכין. טוב, זהו. מוב. טוב, רגע, בוא נתקרב לאמצע. אוקיי, אנחנו בלי כלום, אז זה יכול להיות מסוכן. יאללה, אדיר. סע. מכין גלמים, מכין גלמים! אדיר, שומע רגע? כן. בוא אליי. דקה. אדיר. מה עשית להם, אמרי? אני לא עשיתי להם כלום, שהאנדרמנים הורגים. תראה איזה פצפוני! תראה איזה קטני! טוב, רגע, אני עולה על אחד מהם, ואני אשתמש בו לדוגמה לכל השאר. איי, הולי שיט, אדיר, אתה לא מבין איזה מגניב זה היה. האנדרמן פשוט נכנס לאנד קריסטל. מה קורה אם אני עושה להם בון מיל? יש אופציה כזאת? לא. Let's go! וואו! הוא פשוט פגע בכולם, קדימה. בוא לגרזן, אחי. אוקיי, מעולה, יש פרק. אימרי! מה? אדיר, יש לנו אינפינט! או מיי גאד. הולי שיט, אדיר, תראה כמה! אימרי! נראה לך שזה מה שיכול להרוג את הדרקון? אולי, זה יכול לגמרי לעשות את ההבדל, אבל... כן, אם נשים פה מלא והוא יתנגש בהם, אז הם כולם יהיו עליו, ואז נהרוג אותם. קדימה, אדיר, תשים מלא. ככה מנסחים את הדרקון. אומי גאד. הם תוקפים אותו. הורגים אותו עם פיקאקס, אחי. אתה פשוט אהבת, זה היה כזה מצחיק. מוכן? 3, 2, 1. לא! אומי גאד, מה ככה? יאללה, ו... לטס גו! ועם כל כך הרבה גלמים! עם כל כך הרבה גלמים, אדיר. בוא נזמן עוד כמה שיחוו איתנו את הניצחון. בוא נראה, הנה אחד, הנה שתיים. איזה יופי! אז אימרי, הצלחנו במסע שלנו, ניצחנו את הדרקון. עשינו את זה, אדיר. היה פה כל כך הרבה גלמים, וזה המטורף. עכשיו צופים, אם אתם רואים את זה, ובא לכם עוד בינג' עכשיו, לכו לסרטון שלי אם אתם לא ראיתם. כן, עכשיו בדיוק עלה אצל אימרי סרטון. הוא עלה ממש היום. אז לכו לראות אותו. זה איתי. כן. אנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות.